תמיד רציתם להיות מנהיגים? או אפילו ראשי ממשלה? אז תשכחו מזה, כי לנו יש תפקיד שווה הרבה יותר. מוכנים? הזומלינגס מגיעים אל העיר, וזו מפרגן לכם להפוך לשגרירי זומלינגס בישראל. כלומר, 500 הילדים הראשונים שיכנסו לאתר הערוץ ויענו על חידום זום הגדול יזכו לאסוף, לשחק ולהשוויץ מול כל החברים ביצורים הכי מגניבים בעולם. עדיין כאן, תוסו לאתר זום, לינקס, מה שבא לכם.